אני אספר היום על אחד הסיפורים האהובים בהודו, אולי הסיפור הכי אהוב בהודו, סיפור של הרמיינה או עלילות רמה. רמה נחשב להתגלמות של האל וישנו. האל וישנו מתגלם כל פעם בצורה של בן אדם או של חיה. אחת ההתגלמויות שלו זה קרישנה, על פי חלק מהסיפורים, והתגלמות אחרת שלו זה רמה. אז כמו שאמרתי, וישנו מגיע כל פעם כדי להציל את העולם מאיזושהי בעיה, מאיזשהו איום נוראי. פעם מופיע כחיה, כצב, כחזיר בר, פעם מופיע כבן אדם, כמו קרישנה, וכמו במקרה שלנו, רמה. האיום על העולם בפעם הזאת שווישנו מתמודד איתו, הוא השד רוונה. השד רוונה שהשתלט על העולם. אתם רואים, זה שד עם 10 ראשים ו20 ידיים. השתלט על כל העולם ואף אחד לא מצליח לנצח אותו. וכדי לנצח אותו, וישנו מגיע לעולם בצורה של רמה. רמה הוא נסיך. נסיך מושלם. זאת אומרת, הוא הכי חכם, והוא הכי חזק, והוא הכי יפה, והכי, הכי, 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 הכי. טוב, הוא התגלמות של האל. ובגלל שהוא כל כך מוצלח, הוא גם אמור להיות אחר כך יורש העצר, ואנחנו נחזור לזה. רמה, שהוא כל כך יפה, ויודע, שומע על זה שמלך באחד הממלכות האחרות, עושה תחרות, למי הוא ייתן את הבת שלו לאישה? הבת שלו היא סיטה. סיטה נחשבת לאישה הכי יפה בעולם, הכי מושלמת, ורמה כמובן רוצה ללכת לתחרות ולזכות בסיטה. התחרות שהמלך עושה היא תחרות של מי יצליח לדרוך קשת, קשת ענקית, הקשת של אל אחר, של אל שיבה, ויש לו קשת של חיצים, ומי יוכל להרים אותה ולמתוח אותה. עכשיו, היא קשת ענקית וכבדה ומאוד חזקה. אתם יכולים לראות פה שרוונה עצמו, יכולים לראות בתמונה שרוונה עצמו מנסה, ולא מצליח להרים אותה אפילו, היא מפילה אותו לרצפה. ואז מגיע רמה, ולא רק שהוא מצליח להרים את הקשת ולמתוח אותה, הוא כל כך חזק שהוא שובר את הקשת. זאת אומרת, אנחנו רואים את רמה הכי חזק כלוחם, ככוח כמו של האלים. קיואל. רמה חוזר יחד עם סיטה, והוא אמור להיות, כיורש עצר, הוא אמור להיות מוכתר יחד עם סיטה כמי שהולך להיות המלך הבא. אבל המלך היו הרבה נשים. לא אישה אחת, אלא כמה נשים, ואחת מהנשים האחרות, לא אמא של רמה, פוחדת. היא פוחדת כי היא חושבת שאם רמה יהפוך להיות המלך, הוא יגרש אותה ואת הבן שלה, כי הוא לא ירצה את מי שהם לא חלק מהמשפחה הישירה שלו. והיא הולכת למלך, ובכל מיני תרגילים בסוף משכנעת אותו להבטיח, לתת לה איזה משאלה שהיא רוצה. ומה שהוא מבטיח ומה שהיא מבקשת ממנו, זה שהוא ימנה את בהרתה ליורש עצר, ויגרש את רמה ל-14 שנה מהממלכה. המלך מאוד אוהב את רמה, אבל אם הוא הבטיח, הוא חייב לקיים. ולכן הוא קורא לרמה אליו ומודיע לו את זה, ורמה לא, מקבל את זה. אם זה מה שאתה אומר, ואתה המלך ואתה אבא שלי, אני חייב לעשות את מה שאתה מצווה, והוא קם ועוזב. שיחד איתו עוזבת סיטה כמובן, האישה הכי יפה בעולם, ורמה וסיטה זה הסיפור האהבה של הודו, באמת הסיפור האהבה הכי גדול של הודו, האהבה הכי מושלמת.
איתו גם עוזב עוד אח שלו, גם מאמא אחרת, אבל עוד אח שלו, לקשמנה. והחבר הכי טוב שלו, לקשמנה. הם מתחילים לחיות ביער. אתם רואים פה בתמונה אחת את שלושתם, את רמה וסיטה, ומאחוריהם את לקשמנה. הם מסתדרים ממש טוב ביער. יש להם אוכל, מסתדרים עם החיות. יום אחד, אחותו של מלך השדים עוברת ורואה את רמה וסיטה ולקשמנה, ורמה כל כך יפה, שהיא מאוד רוצה אותו, מתאהבת בו, ומתחילה איתו. לחזר. אבל רמה מאוהב בסיטה. ולקשמנה גם מזהה אותה, ושניהם מתעלמים ממנה. אומרים לה, לכי. ואז היא מאוד מתרגזת, חוזרת לצורה של שידה, הופכת לצורה מאיימת, ומנסה לתקוף אותם. האחות של מלך השדים מנסה לתקוף את רמה ולקשמנה. היא תוקפת אותם, אבל רמה הוא לוחם מושלם, ראינו אותו סובר את הקשת, הוא הכי חזק, הכי מוצלח, והם מנצחים אותה. לא רק שהם מנצחים אותה, הם חותכים לה את האף ואת קצות האוזניים, כדי להעניש אותה על מה שהיא עשתה, ושולחים אותה חזרה. והיא חוזרת לאח שלה, ואח שלה רואה אותה ככה, ושואל, מי עשה לך את הדבר הזה? והיא מספרת לו על רמה ולקשמנה, ואז היא אומרת לו, כדי להתנקם בהם, היא אומרת לו, יש שם את סיטה, האישה הכי יפה בעולם, אתה צריך להפוך אותה לחלק מהאנשים שלך. הרי אתה המלך הכי גדול, אתה שולט על כל העולם, אף אחד לא יכול לנצח אותך, אתה צריך שתהיה לך את האישה הכי יפה איתך. כדי לחטוף אותה, רבנה עושה תרגיל. הוא יודע שיהיה לו מאוד קשה לנצח את רמה ואת לקשמנה בקרב, אז הוא עושה תרגיל. הוא מתחפש לאיש קדוש, ובזמן הזה הוא שולח את היועץ שלו, היועץ שלו הופך לאיילה זהובה. לפני שהוא מגיע אל סיטה, לפני שרבנה מגיע אל סיטה, היועץ הופך לאיילה זהובה, יפהפייה. סיטה רואה אותה ומבקשת מרמה לצוד לה את האיילה הזאת. רמה הולך ומשאיר את לקשמנה לשמור על סיטה, והוא מתחיל לרדוף אחרי האיילה הזאת. והאיילה רצה וקופצת, ולאט לאט רמה מתרחק לתוך ורחוק יותר לתוך היער. בסוף הוא מצליח לראות חץ ולפגוע בה. כאשר הוא פוגע בה, הוא מתקרב כבר לאיילה, הוא רואה שהיא הופכת לאותו שד. וברגעים האחרונים, לפני שהשד הזה מת, השד הזה שהוא היועץ של רבנה, לא רבנה עצמו, אלא היועץ של רבנה, קורא בקול גדול, בקול של רמה, בואו תעזרו לי. אתם מבינים? השד עצמו קורא כאילו שרמה קורא לעזרה.